טוב, אני בכלל, לפני שאנחנו מדברים, אני רוצה ביחד עם כולם, כולם עכשיו ביחד איתי, אנחנו ביום טוב, ימים טובים לישראל, שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו ניסים ונפלאות, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, והרשעה כולה והעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון. אני מבקש שכולם עכשיו ביחד איתי יאמרו, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. תו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו, השתבח שמו של הבורא יתברך. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות והחסדים שעשה לנו, שהציל, הציל אותנו משמד רוחני ממש. אין לכם מושג, רבותיי, על קצה המזלג את השורות של הגזרות שהיה באמתחתם, אם חלילה הם עוברים. אחד רק אני אתן לכם, שהרב זמיר כהן אמר, השם ישמור אותו, ואני שמעתי עוד מהרב אריה, עוד לפני 3 חודשים, דברים נוראים. אבל אחד הדברים, הם רצו להוציא חוק, אין דבר כזה במדינת ישראל, אירוע מופרד, גם אצל חרדים, זה נגד החוק. לא אירוע פרטי ולא אירוע כללי. אין דבר כזה. זאת אומרת, חתונה של חרדים, אתה חייבת להיות, אין הפרדה, זה נגד ה... אתם מבינים? זה לא נקרא כפייה חילונית, זה בסדר. תראו לעצמכם רב שעכשיו שהחרדים עלו, מהיום אין דבר כזה אירוע מעורב. אתם יודעים מה היה קורה במדינה? להם מותר הכל, אבל ברוך השם, עשו, מה הם ממנים אותנו? אנחנו מעניין אותם עכשיו שכוח התורה למעלה, והם שם כולם בדיכאון, לא יודעים מה לעשות עם עצמם. שישארו ככה, זה בסדר, מצוין. שיבינו, עם ישראל רוצה תורה. עם ישראל רוצה יהדות, עם ישראל רוצה שבת, עם ישראל רוצה תפילין, עם ישראל רוצה את הקדוש ברוך הוא. לכן, ברוך השם, רבותיי, באמת ניסים מעל הטבע אמרו אולי 61, שתבח שמו לעד, השם הס מפניו כל הארץ, הס 65, חמסה בתוך העיניים שלהם, ברוך השם. אז בעזרת השם יתברך אנחנו מתפללים שהשם ייתן להם חוכמה לכל אלה שנבחרו, תן להם דעת לנהוג בחוכמה, בדעת איך באמת לחלקל דבריהם במשפט, איך באמת לתת לעם שיהיה להם נוח, למשפחות חלשות, לנכים, למסכנים, לאברכים, לכלל העם. לא להכביד עולם מלא, מביא יסר אתכם בשוטים, אני אסר אתכם בעקרבים. להיות אנשים קשובים לרגשות העם. זה אמור להיות מנהיג. מנהיג זה אמור להיות אחד כמו אבא. ולכן רבותיי, לא סתם נקרא אב אבינו, אברהם אבינו, אב המון גויים. אב המון גויים. למה? הקדוש ברוך הוא לא חלק קומפלמנטים סתם. אין את הקדוש ברוך הוא, לא לפניו חנף יבוא. אברהם אבינו באמת התנהג באחריות של אבא. הוא עבר ממקום למקום ודאג לכל הבריות והכחפת לחם. אנחנו נראה פרשות וירא וסעדו לי בכם אחר תעבור כי על כן עברתם על עבדכם ואמרו כן תעשה כאשר דיברת. איי איי איי, כמה אברהם טרח בשבילם, ולבקר רץ אברהם ויקח חמאה ובקר ובן הבקר אשר עשה. וואו, אברהם אבינו, אברהם אבינו איש החסד הגדול. לזה קוראים אבא, לזה קוראים מנהיג אמת. מנהיג צריך שיהיה לו לב, לב, וזה מה שהמדרש אומר על משה רבנו, איך הקדוש ברוך הוא בחר אותו, מה היה עם משה רבנו, עם אותו כבש, עם אותו טלה שברח מהשורה ונעלם, משה רודף אחריו, לתפוס אותו, בסוף הוא רואה שהוא שותה מים, אמר משה, איי איי איי, איזה מין רועה אני, היית צמא ולא ידעתי, בגללי אתה היית צריך לרוץ, והתעייפת, בגלל זה אני אקח אותך בדרך חזור על הכתפיים שלי, שם אותו משה פה. אמר לו, כשברו, אתה יודע ככה לרעות צון, אתה תראה הצון של עם ישראל. עם ישראל, אתה תראה רועה שלהם. זה, חזל אומרים גם דוד המלך. דוד המלך מאחר עלות הביאו. מה זה? גם שם בחר אותו הקדוש ברוך הוא. איך? אומר את הגמרא, ראה אותו איך מנהיג את הצון. דוד המלך היה רועה. היה מכניס מההתחלה למרעה את הכבשים, את כל הצון הצעירים. למה? שהם יאכלו את העשב הרך. אחר כך, הם אמרו לאכול את הרך, מכניס את הגדולים. הגדולים יכולים גם את הקשה. אבל אם מכניס את הגדולים, שבר בוחרים את הרך, ולקטנים, לא נשאר מה לאכול. אמר שבוכה, אתה יודע לראות צון? אתה תהיה רואה עם ישראל. זה רבותיי, ודוד עבדי רואה עליהם. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו צריכים להתחזק. הקדוש ברוך הוא עשה לנו ממש הערת פנים, יאיר השם פניו איתנו סלע. העיר לנו פניו. אם לקחת הממשלה הזאת מכאן,
העלים אותם. ברוך השם, נתן כוח לנציגים מירש שמיים. רבותיי, אתם יודעים מה זה ממשלה ש-46 ממנה שומרים שבת? 46 שומרים שבת בתוך הממשלה, זה משהו נפלא, זה לא דבר שלא היה. זה, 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 וואו, זה עוצמה, זה משהו נפלא. טוב, בעזרת השם דבר, לכן אני אומר, רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו יתחזק, ולא סתם, עיקר עברנו את זה. באמת לקחת את הכפפה הזאת ולהרים אותה, ובאמת להתנהג אחרת ולהשתדל יותר ויותר למען השם, למען תורתו. כן, אחד הדברים, רבותיי, שיש בעולם שלנו, שנמצאים בעולם שלנו, זה כמובן חברה. אתם יודעים, אדם שאין לו חברה, זה אדם מת. מת יותר טוב ממנו. לא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. אדם לבד לא יכול לחיות. הוא ימות מדיכאון, מצער. או חז"ל התבטאו, או חברותה, או מיתותה. או חבר, או מוות. עד כדי כך. אתם יכולים לראות, אני ראיתי את זה במו עיניי, ביהוד שהייתי, נמצא לפני 30 ושנה, היה שם יהודי אחד, תימני, היה בקרוב ל-90, כמו שור. רבותיי, הוא היה לוחץ לי את היד, היה מרסק לי אותה. הוא אומר לי, אתם אין לכם כוח. היה כמו ארי עובד. רבותיי, הבן אדם הזה היה בריא כמו שור, אני אומר לכם. שום אחד, בר מינן, אשתו נפטרה. אחרי שבוע מהצער הוא נפטר. לא חולה, לא כלום. באו הביתה שלו, מצאו אותו על המיטה. מהצער. לא יכל להכיל את זה. אדם לבד, לא הולך. אדם צריך חברה. החברה מנעימה לו את החיים. כיף, אפילו לאכול. כשאתה אוכל לבד, אין לך תאבון. אתה אוכל ללמוד מישהו, שאתה בח שמול עד, נפתחים כל התאים, ברוך השם, נפתחים לך דלתות בבטן. זה אין מה לעשות. אפילו תראו אנשים שהולכים לעשן, אתה בא לעשה סיגריה? מה יש? יש עניין? עלי עשן ביחד, יש בזה עניין. זה משהו אחר. אפילו תראו אנשים ששותים, ערה, קוניאק, ויסקי, צריך להיות חתיכת אלכוהוליסט לשתות לבד. בדרך כלל זה, יאללה אחי, חיים, משה, דוד, אברהם, יאללה, כל הזמן שותי. לבד זה לא הולך. לאכול, לשתות, לטייל אפילו. אפילו אדם הוא צריך למקום שמענה אותו, אומר, מה אני אלך לבד? עזוב אותי, לא הולך. בדרך כלל, יש כאלה אנשים נולדו, הם אחרים לגמרי. אני הולך רק לבד. זה כבר אנשים אחרים. אבל בדרך כלל, רבותיי, אדם אוהב את החברה. חברה בונה. תראה, ילד קטן. אנשים, מה אתה שולח את הילד שלך לגן, הוא קורא לזה גן. הוא עוד לא יודע איפה הוא גר, הוא רק יצא מהביצה, אתה רואה תינוק בן חצי שנה, מה גן? לא, הוא יהיה עם חברים והוא יתפתח. שיהיה ביחד, הילדים, יש להם התפתחות אחרת לגמרי. ילד שנמצא עם ילדים אחרים, יש לו התפתחות אחרת. הוא יודע להביע את עצמו, הוא יודע לבקש, הוא יודע לבקש את שלו, לדרוש את שלו, לעמוד על שלו, הוא יודע ללמוד לוותר, הוא לומד דברים. אין מה לעשות, זה ככה עובד. חברה זה דבר חשוב ביותר. חברה זה אחד הדברים הכי נצרכים לחייו של האדם. זה לא משהו שהוא מותרות, ללא חברה אי אפשר לחיות. תראו אנשים בר מינן שהאישה שלהם נפטרה, אין להם חיים. תראו אדם גרוש חי לבד, אין לו חיים. הוא בא הביתה, מה? קירות? מה הוא יעשה עם עצמו? אין לו עם מה להתעסק. הוא מחפש עם מה להתעסק, אבל הכל מיד מעצבן ו... יאללה, עזוב אותי. כשאדם נשוי, הוא לא מעריך את זה. הוא לא יודע להעריך את זה. תדעו לכם, כולנו, גם על עצמי אני אומר, אנחנו לא יודעים להעריך את זה מספיק. לא יודעים להעריך. חז"ל אומרים שהאדם הראשון כפוי טובה היה. מפחיד להגיד את זה, אני יכול לדבר מהאדם הראשון. אבל הגמרא אומרת, מאיפה יודעים את זה? שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אמין העץ אשר ציוויתיך אל בלתי אכול ממנו אכלת, מה הוא אומר? האישה אשר נתת עימדי. בעיה שלך, למה הבאת לי אישה? זאת היא, הכל בגללה. כפוי טובה, הבאתי לך אישה שלא לך משעמם, שאין לך חיים. ואתה בסוף אומר לי, למה הבאת לי אישה? בלי אישה, האדם מסכן. האדם ריק. האישה
היא השלמות של האדם. חז"ל אומרים שאיש ואישה שזכו שכינה ביניהם, יוד באיש, איש א' יוד שין, אישה א' שין ה', יוד באיש, ה' באישה, יוד כ', הנה שלמות. שניהם אש. אם תוציא את היוד מהאיש אש, תוציא את ה' מהאישה אש. אש, בבית הזה חורבן ברמינה. אבל כשיש יוד באיש, יש יראת שמיים, כשיש ה' באישה יש שלמות, וואו, איזה יופי. שכינה ביניהם. ביתו של אברהם אבינו. מה היה שם? שאנחנו מתקרבים בפרשיות. מה אנחנו רואים אצל אברהם אבינו? שלושה ניסים בביתו. נר דלוק משבת לשבת. שרה הייתה מדליקה נר לכבוד שבת, הוא נשאר דלוק עד שבת הבאה. לא נכבה. לא יכבה בלילה נרה. היה ברכה בעיסה. אתה עושה עיסה לתפרשת חלה? שתבח שמו לעד. כמו הכוסי בבסלי, כל הזמן זה גדל. והיה ענן קשור על ההואל. הוא עלה כל הזמן כמו ענני כבוד. מה זה? סמל של כל אחד. הנר, זה סמל הדלקת הנר של האישה. הענן, זה סמל לעניין של הקדושה של הבית, של שמירת נידה. והברכה בעיסה זה העניין של הפרשת חלה. על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן של הנזירות בנידה ובחלה ובדלקת הנר. אמרה מסכת ברכות, שלושה בדקי מיתה נבראו באישה, ואמרה לה שלושה דבקי מיתה. האישה נבדקת. מתי? אומרת הגמרא, נפל תורה חדד לסכינה. הגמרא במסכת שבת. נפל תורה חדד לסכינה, שהשור נופל. מה אומרים? יאללה, תחדד את הסכין. מתי בודקים את האדם? בשעה שהוא בסכנה. מתי האישה נבדקת? בשעת לידה. למה שעת לידה? כי שעת לידה זה שעת סכנה של האישה. שעה בודקים אותה, היא בסדר או לא בסדר. ואז חלילה, יכולים חלילה חס ושלום לפגוע בה. לכן רבותיי צריכים לדעת שלהיות לבד זה לא טוב. אם אתה מדומיין ואתה חושב שאני יהיה לבד יהיה לי טוב, אתה מבולבל. השלמות של האדם זה דווקא על ידי חברותה, ואפילו בלימוד תורה. גמרא במסכת תענית, אומרת הגמרא, חרב על הבדים ונועלו. מה זה הפירוש הזה של הפסוק? אומרת הגמרא, חרב! חרב, אתם יודעים מה זה חרב? שלא תדעו, אה? זה מוות. אל שונאיהם של תלמידי חכמים, זה בלשון נקייה, בלשון סגי נאור. שונאיהם של תלמידי חכמים, זאת אומרת חס ושלום על תלמידי חכמים עצמם. שיושבים בד בבד ועוסקים בתורה. מה זה בד בבד? לבד. הוא לומד לבד, הוא לומד. למה אתה לומד את חברותו? טוב, טוב. טוב, תראה ללמוד לבד. לבד? אומרת הגמרא, חרב אל הבדים ונועלו. זה חרב. בר מינן חייבים מיתה. למה? ככה לא לומדים תורה. ונועלו? מה זה ונועלו? ולא די רק שחייבים מיתה, אלא עוד ונועלו. מה זה ונועלו? נהיים טיפשים. שנאמר אשר נועלנו ואשר חטאנו. מה זה נועלנו? התאפשנו, נהיינו אהבלים. אז זאת אומרת רבותיי, שללמוד תורה לבד לא הולך. הגמרא אומרת, תראה, אדם אומר לפעמים, מה אני ללמד איתו חברותה? לא אמיר בכלל, הוא לא יודע ללמוד. או גייבה, הגאווה מתחילה להתעורר. הוא ילמד איתי, וואלה הוא לא מגיע לנעליים שלי. אז בוא אני אגיד לך משהו. קודם כל אתה גאוותן ותורה לא תיכנס בך. תורה לא תיכנס בך, תורה לא נכנסת בגאוותנים. שתיים, תורה לא נכנסת, הולכת למקום גבוה. חז"ל אומרים, תורה נמשלה למים. מים עוזבים מקום גבוה ויורדים למקום נמוך, נכון? צים מים על הר, מה יקרה? ירדו למטה. כך תורה שנמשלה למים, שנאמר, אוי כל צמא לכו למים, עוזבת את הגבוהים ויורדת אצל נמוכים. גמרא מסכת סנהדרין אומרת, יזל מים מדליו, יזל מים מדליו, וירום מהגג מלכו. אצל מי זה כתוב? פרשת בלק. זה בלעם אמר. הוא אמר דברי נבואה. מה הוא אמר שם? יזל מים מדליו. מה זה? אומרת הגמרא, שלחו מיתם. איפה זה משם? מארץ ישראל. שלחו לבבל. היזהרו בבני עניים, שמהם תצא תורה. למה? מה זה בני עניים? הוא בן של עני, הוא יכול להתגאות. על אבא שלי יש לו מריצה עם חור. ועל אמא שלי יש לה גרביים עם חורים. מה הוא יגיד? אין על מה להתגאות. ממילא הוא שפל. בגלל שהם שפלים, הם יהיו תלמידי חכמים גדולים. היזהרו בבני עניים, שמהם תצא תורה. שנאמר, ניזל מים. מה זה מים? זה תורה. מדלייו מדלד, מדלי העם. זאת אומרת, רבותיי, שצריכים לדעת, שאדם שרוצה ללמוד תורה, אל תעשה חשבונות. אדרבה, תלמד עם הנמוך. והגמרא אומרת, דברי תורה זה כמו אש, שנאמר, הלא כל דברי כאש, נאום אדוני, יוכפתי שיפוצץ, סלע. וואה,
הדברים של הקדוש ברוך הוא שזה התורה נמשלו לאש. אומרת הגמרא, כמו שבאש קטן מדליק את הגדול, אתם ראיתם פעם מדרוב כזה שמביא בלג בעומר גזע של העץ כזה ומנסה להדליק אותו עם מצית. יישרף לו היד שלו. המצית ישרוף אותו. או שיתפוצץ לו בתוך היד מרוב שהוא יחזיק. זה לא ידלק. איך מדליקים גזע הגדול, אתם יודעים? מביאים זרדים. מי מדליק את העץ הגדול? הקטנים. אומרת הגמרא, דע לך, כמו שבעצים הקטן מדליק את הגדול, כך דברי תורה דווקא הקטן מדליק את הגדול. בזכותו אתה תלמד. מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמר, דעו לכם, רוב מה שאני זכיתי למה שזכיתי זה בגלל שלמדתי עם האנשים הפשוטים שבירושלים ובכל הארץ. הייתי שלומד איתם והם היו שואלים אותי שאלות שאני לא הייתי חולם עליהם. ומתוך השאלות, אתם יודעים, לפעמים אתה כשאתה שואל, לא שואל את עצמך שאלות, שואל שאלות גדולות, דברים קטנים אתה לא שם לב אליהם. פתאום מישהו, אבל לא חשבתי על זה. וואו, הוא צודק. הרב היושב מעיין, מעיין, כותב תשובה. תראו מה זה יביע עומר. אין לכם מושג כמה שאלות ביביע עומר, חווי דעת, נולדו מאנשים קטנים. אבל תשובות גדולות. צריכים לדעת, רבותיי, יותר, אני אשאל אתכם שאלה, מי מלמד את מי יותר? הרב את התלמיד או תלמיד את הרב? הרבה תורה למדתי מרבותיי, והרבה מחבריי, ומתלמידיי יותר מכולם. נו באמת, מה זה? בתורה אצלכם הכל הפוך, לא שמעתי דברים כאלה. שמעתם פעם מורה לאנגלית יגיד, וואלה הם לימדו אותי, what's your name? name by name, לך הביתה. מה? אני מלמד. הרב לומד מהתלמידים, כן. כי מרוב שהם מחדדים אותו בשאלות, המוח שלו נהיה כמו סכין. טק, שאלה, תשובה, פק, פק. הוא חושב על זוויות שלא היה מגיע להם לבד. צריכים לדעת, רבותיי, חוכמת המסכן בזויה, אין דבר כזה. רבותיי, חברה, כל מה שאני חותר זה דבר אחד. חברה זה דבר מחויב המציאות. אדם שנמצא ללא חברה זה אדם מסכן, זה אדם בודד, או שהוא ימות משברון לב, או שהוא יהיה משוגע, דרך מוח או מה שנקרא, תפקלו המוח, או שאני לא יודע מה יקרה איתו. זה בן אדם בלי תכלית. החברה בונה את האדם. ולכן, האדם צריך לדעת להעריך את החברה, להעריך את אשתו, להעריך את בניו, להעריך את חבריו, להעריך את הקהילה שהוא משתייך אליה, את האזור, את העם כולו. אבל בחברה זה הפלוס שלה, בחברה יש מינוס גדול. ואת המינוס הזה אנחנו פגשנו גם בתקופות האחרונות ולפני האחרונות ובכלל בהיסטוריה. אתם יודעים מה זה? חברה מקלקלת. חברה הורסת. אדם שמסתובב עם חברים רעים עתיד להיות בן אדם רע. הולך את חכמים יחכם. מי שהולך עם חכמים יהיה חכם. הולך עם אנשים חכמים, אנשים מלומדים, אנשים עם דרך ארץ, אנשים עם מידות טובות, הוא לומד מהם. ורואה כסילים, ירוע. מי שהולך עם כסילים, אהבלים, הוא ירע כמוהם, מהבול. אפילו שעכשיו הוא בסדר. דרך אגב, זה חוזר גם על אישה, כי אישה זה גם חברותה שלך. המדרש בתחילת בראשית, מדרש תנחומה, תחילת בראשית אומר, תחילת ספר בראשית אומר, מעשה בחסיד אחד. שנסע מרשעת, התחתן עם אישה מרשעת ונעשה רשע. הוא מעשה ברשע אחת שנסע צדקת, נסע אישה צדקת ונעשה צדיק. הלמדת שהכל מן האישה. אישה היא גוררת. זה כן. בשביל זה אני גם אומר, הרבה פעמים אנשים, אתה מתחתן? כן, הרב, תגיד מזל טוב, מברוק, מברוק, מברוק. או, אמי, דתייה? לא, אבל אני אחזק אותה. מזל טוב, ארגון ערכים. מה אני יודע? אתה תחזק אותה? אולי היא תחליש אותך? מה שבדרך כלל קורה. תגיד לי, אתה חולה נפש? סלח לי. מה אתה מכניס ראש מרין אם אתה חולה? אתה רוצה אישה יראת שמיים? אישה יראת השם היא תתעלל. לך על זה. לך על זה, אבל תלך על משהו תקין. למה אתה מחפש שטויות? למה אתה נכנס למקום שאתה יודע שאתה נכנס, אתה יוצא ממנו? אישה של יראת שמיים. בדרך כלל לה גם עידות בדרך ארץ. זה ככה עובד, זה משולב. רוצים שאני אוכיח לכם? אני אוכיח. אני לא אוהב לדבר בלי ראיות. דברים שלי, אני אוהב שהם יהיו ברורים. יש גמרא במסכת סנהדרין. הגמרא אומרת, על הפסוק שקר אכן, לבל היופי, אישה יראת אדוני תתהלל. אומרת הגמרא שקר אכן זה דורו של משה רבנו.
דורו של משה רבנו, דור דעה. קיבלו תורה מפי הקדוש ברוך הוא. אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, שמעו מפי הגבורה ונפשם יצאה. שנאמר נפשי יצאה בדברו. ובאו מלאכי השרת שפכו להם טל של תחייה וקמו. וכל המדרגות שלהם ולמדו תורה מפי משה רבנו. שקר אכן. לא זה. אז מה כן? והבל היופי. מי זה הבל היופי? דורו של חזקיה מלך יהודה. מה היה איתו? חזקיה מלך יהודה היה מלך צדיק, תלמיד חכם גדול, נעץ חרב בבית המדרש, ואמר מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב זו. בדקו מדן ועד באר שבע לא ולמצאו תינוק ותינוקת שלא בקיאים בהלכות תומה וטהרה, בהלכות הכי קשות בתורה. נו, מה איתם? הבל היופי. אז מה כן? שיירת השם היא תתהלה על זה דורו של רבי יהודה ברבי אלי. מה היה איתו ברבי יהודה ברבי אלי? שהיו בדורות תלמידי חכמים עניים מאוד. כנראה גם שם היה ליברמן באותה תקופה. אז כן, לקח להם את הקולה, לקח להם את הזה, לקח להם את הכס חד פעמי, לא יודע מה עשה להם. ונהיה בלגן. אז לא היה להם אפילו מה ללבוש. ללבוש לא היה. והיו שישה תלמידים מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. אתם יודעים מה זה? בגד אחד שש אנשים? זה מציאותי? תגידו לי, שש אנשים עם בגד אחד. מה בגד אחד? איך? זה לא הגיוני. אתם יודעים מה התשובה? כולם שואלים, איך שישה התכסו בתלית אחת? אתם יודעים מה התשובה? ענו. בגלל שכל השישה, אם כל אחד היה דואג שלעצמו יהיה, לאף אחד לא היה. אבל כיוון שכל אחד אמר לעצמו, אח שלי, בוא, יש מקום, כנס, כנס, קע משלי. בשביל זה היה לכולם. זה אישה יראת השם. למה היה שם חסד? עכשיו אני שואל לכם שאלה. אישה יראת השם? מה זה קשור ליראת השם? אתה מדבר על יראת שמיים, אתה מדבר איתי על חסד? על איך מדברים? מדבר על יראת שמיים, נכון? אישה יראת השם. ומה הוא אומר? היום מתקשים, תשעה יותר עוסקים בתורה. אז תגיד, אישה חסידה, בעלת מידות טובות, התהלל. מה זה יראה? אתם רואים שמיראת השם, מי שיש לו חסד, יש לו יראת שמיים. לא ייתכן, רבותיי, אדם שאין לו יראת שמיים, יהיה לו חסד. אין דבר כזה. ואם יש לו, כל חסד דעבדין לגרמה יהודה עבדין. הוא עושה חסד רק בגלל יד לוחצת יד. הוא נותן לך משהו והוא כבר מצפה לקבל את מה שהוא רוצה לקחת. אין לו נתינה. יש לו נתינה, מה שנקרא מותנית. נתינה בהתניה, כן, יש לו. אני נתתי לך מה הייתי עכשיו תורה. מי שנותן על מנת לתת, לא מחפש לקבל בחזרה. אני נתתי בשביל לתת, לא צריך שום דבר. אני לא מבקש לך שום דבר. זה אברהם אבינו. אברהם אבינו, רבותיי, מלמד אותנו איך לחיות. ספר התורה, אומר הזוהר הקדוש. יש אנשים אומרים שהתורה מספרת סיפורים. אומר הזוהר הקדוש, עפר לפיהם. אתם יודעים מה זה עפר לפיו? עפר לפיו יעני שימות. למי שמים עפר בפה? מת. עברה לפומיו, אומר הזוהר. של אותם אנשים שאת אומרים שהתורה הם סיפורי דברים. התורה נקראת תורה על שם הוראה. אז מה זה כל הסיפורים? תראו רבותיי, כל ספר בראשית סיפורים. מה זה? כוח מעשיו יגיד לעמוד לתת להם נחלת גויים. רבותיי, כוח מעשיו של הקדוש ברוך הוא, כוח מעשיהם של הצדיקים. תסתכל איך הם התנהגו. רבותיי, ספר בראשית זה ספר שמלמד אותך הנהגה. איך מתנהגים? איך אמור להיראות בן תורה, יבד השם, יהודי? איך אמור להיות בן אדם שמכיר את האלוקים ואמור להכיר לאחרים את האלוקים? מה אני אמור להיות? מה אני אמור להיות? קראטיסט. מה אני אמור להיות? אני אמור להיות, איך אני אמור להיראות? צילח בעקבי הצון ורעיד ידיעותיך על משכנות הרועים. בוא נסתכל, מתי הגיעו מעשי למעשי אבותיי. תסתכל איך הם פעלו. התורה מספרת לנו איך צריך להיראות בן אדם. כשאברהם אבינו, שיעקב אבינו מגיע לבית של לבן, אתם יודעים איפה הוא היה גר? אצל לבן בבית? חס ושלום. איפה היה גר יעקב אבינו? הוא היה יושן בשדה. אתם יודעים איפה היה זה? זה היה בג'הנם, זה הרם נהריים, זה מדבר שם. הייתי ביום החלני חורב וקרח בלילה. במדבר אתם יודעים, ביום חם, בלילה כפו. קיצוניות. איפה אברהם אבינו ישן? בחוץ. למה? אני ישן ליד לבן, תגיד, השתגעת, אתה רוצה שאני אדבק במעשים שלו? אני מעדיף להיות ליד כבשים ועיזים, וליד, חוץ מכבודכם, ליד הגללים שלהם, ולא ליד הגלל הגדול הזה, בית שימוש הגדול הזה. זה בית שימוש מהלך. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה לא בכלל לא, זה אמת לאמיתה. אנשים לא מבינים מה זה אדם בעל מידות רעות שצריך להתרחק ממנו. לא לשנוא אותו, לא. להתרחק ממנו. אני שואל אתכם שאלה, אם אדם עכשיו לובש בגדים מסריחים, ואני מתרחק ממנו בגלל שאני שונא אותו? תשמע, אדוני, אני אוהב אותך.
לא יכול ללכת למות, לא יכול לעמוד פה. אז אני עושה את זה באלגנטיות, כאילו וואי, יש לי צריכה, אני רוצה שישמעו. ואחר כך אני עושה, בנו של עולם, אוויר, לא יכול. זה היה אכלותו. הגמרא אומרת, אנשים אומרים, אני רק. הגמרא אומרת, אדם שנכנס לחנות, אדם אומר, מה, רק נכנסתי, הייתי עם החברים קצת. לא עשיתי כלום, לא צריך לעשות. הגמרא אומרת, אדם שנכנס לחנות של בשם. אדם אומר, רק נכנסתי לבית הכנסת, ישבתי כמה דקות, רק אשריך, שנאמר אשרי יושבי ביתך, עצם הישיבה זה דבר גדול. כל שכן התפללת, אמרת פרק תהילים אחד אפילו, פסוק מתהילים, פסוק בתורה, פסוק, וידבר אדוני אל משה לאמור ויצאת החוצה. וואו, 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 אתה לא מבין מה אתה, אתה בן אדם ענק. אנחנו לא מבינים את זה. הגמרא אומרת, מניין שאפילו ישב בבית המדרש ולא אמר המילה? הגמרא בתענית, שנאמר אשר יושבי ביתך. הגמרא אומרת, אם אדם רוצה לקרוא למישהו בבית המדרש, אנשים לא מבינים, בית כנסת זה לא חנות, זה לא שוק. אסור לעשות בבית כנסת כפנדריה. מה זה פירוש המילה כפנדריה? אדם יקף נדרי אעול באה. אדם אומר, מה, אני אעשה את כל העיקוף? עד שאני אקיף את כל שורות הבתים, אני אכנס מהדלת הזאת של בית כנסת, אני אמצא מהדלת השנייה, ווואלה, חתכתי את הדרך. תגיד לי, בית כנסת זה נראה לך דרך קיצור? אסור. זו הלכה בשולחן ערוך. אדם שרואה גשם בחוץ ונכנס לבית כנסת כדי להציל עצמו מהגשם, אסור. בית כנסת זה לא מקום להציל אותך מגשם. זה בית השם, חמוד שלי. אדם שרוצה לקרוא לחבר שלו שנמצא בבית הכנסת, מה עושה? אני רוצה לקרוא לו. אז אתה נכנסת לצורך עצמך. מה עושים? אומרת הגמרא, ייכנס בפנים, ואם יודע לקרוא, קורש, לשנות שונה, פסוק, משהו, שב תקרא, אחרי זה תקרא לחבר שלך. ואם לא יודע, יגיד לתינוק או למישהו, פסוק לי פסוקך, תגיד איזה פסוק, ישמע ממנו. ואם גם את זה לא יודע, הוא לא יודע כלום, לא מבין שום דבר מהחיים שלו, ישב. מה יעזור הישיבה? עצם הישיבה, בית הכנסת זה גם מצווה, שנאמר, אשר יושבי ביתך, עוד עלולך סלע. אדם נכנס לבית הכנסת ואומר, סתם, נכנסתי 5 דקות. אומרת הגמרא, דע לך, נכנסת לבית כנסת, אפילו לא עשית כלום, זה כמו אדם שנכנס לחלוטו של בשם. כל אחד מבני הבשמים. אפילו שלא קנה כנום, ריח טוב קנה. איך שהוא יוצא? אנשים מריחים, בוא נה, מה זה הריח הזה? זה ורסאצ'ה, אחי? ורסאצ'ה? מה זה? וואלה, לא קניתי בו זה. איפה הריח הזה? הייתי בחדר, זה נדבק. היית במקום של צדיקים, בקדושה זה נדבק. הלכת למקום של רשעים אפילו לעשות הכלום? זה גם נדבק. נכנס לחנות של בורסקי. אתם יודעים מה זה בורסקי? שלא תדעו, בר מינן. זה איפה שמעבדים אורות. אין מקום חוץ מכבוד המקום, מכבודכם יותר מסריח בעולם מעיבוד אורות. אמרו לי שפעם היה בורסקי ביהוד, אמרו לי, 4 רחבות משם לא היית יכול לנשום. זה נורא בעיון. זה נורא בעיון. הגמרא אומרת שאישה לא יכולה לבקש גט מהבעל שלה. אין דבר כזה. אני מתגרשת ממך. את יכולה להתגרש ממני? אני מגרש ואני אני בעל הבית, לא את. אישה לא מתגרשת. קח גט! אין דבר כזה. האיש הוא שולט. יגרש, לא יגרש. אומרת הגמרא יש דבר אחד שאישה כן יכולה לתבוע גט. אם בעלה עובד בורסיקי, הוא מסריע, אומרת לבית דין שמי, אני לא יכול לחיות איתו. אני הולכת למות. הוא נכנס הביתה, עננים נכנסים איתו, עננים. אתה יודע מה זה? ירחם השם. אומרים לו, אדוני, תן לגט, הביתה. צודקת. סירחון? זה דבר נוראי. אי אפשר להשלים איתו. רבותיי, תדעו לכם. החברה הרעה מקלקלת והורסת כל חלקה טובה. אתה יכול להיות בן אדם הכי טוב ולהפך לרע. איפה זה כתוב? בואו נראה. בפרשת קורח. מה כתוב שם? אוי לרשע, אוי לשכנו. למה אוי לרשע, אוי לשכנו? כי הוא לומד ממנו. שבט ראובן בכלל לא היו קשורים לזה והתערבבו שמה ותראו מה שקרה להם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, תבחר לך את החברים עם פינצטה. לא כל אחד שאתה רואה זה חבר. לא. חבר, יש לו כמה משמעויות. חבר אותיות ברח. אתה יודע מה זה ברח? תברח מהר. חבר זה אותיות חרב. חבר זה אותיות רחב. כן. אתה צריך לבדוק מי האיש, אם כדאי לדבק בו או לא. בדרך אגב, תדעו לכם שהגמרא אומרת, אישה מבינה באורחים. היא תתחגוצה גחין ולחשלה. מה פשט?
גם אשתך נראית לך נמוכה. אומר רשי, מה זה גוצה נמוכה? גוץ. גחין, תתכופף אליה ותלחש לה, ותקשיב למה שהיא אומרת. למה? בינה יתרה נודעת להם, לנשים. לאישה יש בינה יתרה. מאיזה גיל גבר עושה בר מצווה? 13. והבת? 12. למה? ויבן אדוני אלוהים את הצלה מלמד שנתן לה בינה יתרה. יש לה בינה יתרה, חוכמה. אישה, אומרים חז"ל, מבינה באורחים. תודה רבה. ברוך אתה אדוני. אישה מבינה באורחים. לפעמים אתה יכול לבוא הביתה עם מישהו, ואחרי שהוא הולך יש לך אמרת לך, מי זה? והגבר מקבל עצבי ישר שעושה לו, מי זה? היא לא סתם עושה את זה, היא קיבלה ויברציות בגוף. אז אתה אומר לה, מה קרה? הוא לא נראה לי. לא נראה לך, את נשואה, מה לא נראה לך? מה, את פגרת, תגיד לי. לא, לא, הוא לא נראה לי שתסתובב איתו. יאללה, נו, מה נהיית לי חולדה הנביאה? חמוד שני, תקשיב לה. יש לה תביעת עין. אישה אלופת העולם. יש לה מבט, גם אימא. אחד רוצה להתחתן, הוא מביא את הבחורה הביתה, אחרי שהיא הולכת, אימא שלו אומרת לו, לא בזו בחר השם. איפה הבאת את המדרובה הזאת? אימא, את תתערבי לי! אח שלי, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה? אבל תדע לך שאימא שלך שמה לב. יש לה תביעת עין, מה שאתה לא רואה. לא לעזור אף אחד. אני לא בא להגיד את זה עכשיו בתור הצעה, בתור משהו גורף, כל עניין לגופה, אבל בדרך כלל תדעו לכם, זה בול. אל תזלזל. תדע לך, יש כאן מסר. הקדוש ברוך הוא נתן להם תביעת עין מטורפת. נשים, יש להם בינה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. סוף סוף עכשיו יגידו אולי ברדיו שאני לא שוביניסט. וואלה, הוא בא לטובתם. אתם ואתם, אתן ואתם. ברוכים וברוכות וברוכים, כן, מרב מיכאלי הלכה הביתה, ברוך השם, בחוץ, מחוץ למחנה מושבו, כמו זב ומצורע, שישבו שם לאורך ימים ושנות חיים, שלא יצאו משם. הביתה! כל השוגעים הלא נורמליים האלה, קשקושים והבלים, תפסיקו לבלבל את המוח של מישהו בעולם שמעריך נשים כמונו. מה אתם מבלבלים את השכל? זה כל הכבוד של האישה שתגיד, ברוכות וברוכים. באמת, האישה עכשיו נהייתה מבסוטית? ברוכות, אני לא מאמינה. צריכה להיות באמת מפגרת, כאילו בשביל שתגיד לי איזה כיף. איזה קשקוש זה. ואני גם לא מבין הפוך. ואתה אומר ברוכות וברוכים, ממש צריך להקדים את האיש על האיש. מה עם ה... אולי ימציאו איזה מילה אחרת משוביניסטים, כאילו עכשיו זה יהיה יותר מדי נשים, יגידו משהו שנשים נותנים להם יותר מדי. הגברים... המועדון לגברים מוכים. ראיתי כזה. פעם היה נשים מוכות, אבל נהיו גברים מוכים. ברוך השם, העולם משתכלל. העולם משתכלל, אין דברים כאלה. אבל רבותיי, אני חוזר לעניין שלנו, צריכים לדעת דבר אחד. צריכים לדעת דבר אחד. את החברים שלך תבחר עם פינצטה, בן אדם. כי תדע לך. מספיק חבר אחד שיהרוס לך את כל החיים שלך. לא צריך שניים. אחד. יכול להרוס לך את כל החיים שלך. תדע לך, אם אתה מרגיש את עצמך מתדרדר, תבדוק עם מי אתה מסתובב. תשמעו מה אני מדבר איתכם. תתחבר לאנשים יראי שמיים, לאנשים שאוהבים השם, אוהבים תורה, אוהבים מצוות. דוד המלך אומר, חבר אני לכל אשר יראוך. תקשיבו מילים של מלך, דוד המלך, שנקרא משיח השם. חבר אני לכל אשר יראוך. ריבונו של עולם, מי חבר שלי? יראי שמיים. לא יראי שמיים? אני חבר שלו? השתגעת? אני אוהב אותו, אני אעזור לו, הכל בסדר. חבר? חבר זה התחברות. אני אתחבר עם דבר כזה? עכשיו תקשיבו טוב. אברהם אבינו. מי לנו גדול מהאדם הגדול בענקים אברהם אבינו? עם מי הוא הולך? והלך אברהם, והלך איתו לוט. מי היה לוט? הוא בן אחיו של אברהם. הוא דבוק אליו כל הזמן. ומה קורה בדרך? ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם לרועי מקנה לוט. נהיה ריב. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. היפרד נא מעלי, אמא שמאל ואמינה, ואמא ימין ואשמאילה. תקשיבו טוב למילים רבותיי, כל מילה פה בסלע. בתורה אין אות ואין צליל לחינם. אפילו המקמים, אפילו הטעמים של התורה, זה נותן לך טעם למילה.
שאין לכם מושג. אין לכם מושג כמה בתוך הטעמים יש סודות. יש טנטה. טנטה, לפי הקבלה זה, תגים, נקודות, טעמים, אותיות. אותיות מותר לכתוב בספר תורה, כי זה עדיין נמוך, זה עולם נמוך. תגים, על הספר תורה עדיין אפשר לכתוב, זה עדיין נמוך. לא תראו בחיים שלכם שכתוב לא נקודות, ניקוד, ולא טעמים בספר תורה, זה אסור. למה? זה מדי גבוה, זה לא ניתן לי כתב, זה כבר צריך בעל פה. פעם שאל אותי מישהו, תגיד לי, מה אתם שגים את המוח? מסכן, הבעל קורא הזה יושב, תוכן את עצמו. תעשו טעמים בתוך הספר תורה עם נקודות, וואלה, הוא יבוא, יקרא, לכיף. זה ספר תורה פסול. זה אסור. זה אסור. את צריכים לדעת, רבותיי, שבכל ניואנס בתוך הספר תורה זה, זה נותן משמעות למשהו. הגאון מווילנה כותב שאצל יוסף הצדיק כתוב וימאן שלשלת. הוא אומר, מה זה שלשלת? הוא אומר, היא לקחה שרשרת ורצה לשבור לו את כל העצמות אשתו של פוטיפר. אין סתם. לכל דבר, דרגת תביר, שם כתוב פתוח תפתח את ידיך לאחיך. פתוח תפתח, דרגת תביר. הגמרא מספרת על רב פאפק, אם תאמר, אני לא זוכר אם זה רב נחמן, שנפל מהסולם, נשבר לו דרגה מהסולם, ואז אמר, כנראה שזה בגלל שאני ביקש ממני צדקה ולא נתתי לו. אומר הגאון מבין, איך זה רמוז בפסוק? פתוח תפתח, דרגה תביר, הדרגה, המדרגה נשברה. אין סתם. התורה שלנו רבותיי מלאה, אי אפשר לתאר, ארוכה מניעה, מרחבה מארץ מידה. תראה מה שזה. אברהם אבינו, הרועים של אברהם והרועים של לוט, לוט היה עשיר גדול. והולך עם אברהם, אבינו רבותיי, תראו לעצמכם, אם אתה אומר היום, אני מכיר את העוזר של בבא סאלי עליו השלום. הרי אתה מנשק לו את הרגליים לעוזר של בבא סאלי. למה הוא שימש? אדם גדול. גדול שימושה יותר מלימודה. פה אלישע בן שפט, אשר יצא כמים על ידי אליהו. הוא שאל, יש פה נביא? אמרו לו, פה אלישע בן שפט שיצא מים, אומרים חז"ל, מכאן שגדול שימושה של תורה יותר מלימודה. למה? למה לא אמר פה אלישע בן שפט אשר היה תלמידו של אליהו? אלישע בן שפט היה תלמיד של אליהו. מה זה אשר יצק מים? מכאן ששימושה גדול יותר מלימודה. אז יש לך שמש גדול שמשמש רב גדול? הוא לומד הלכה למעשה מכל פעולה, מכל תזוזה של הרב הוא לומד הלכה. מי שהיה עומד ליד מרן הרב עובדיה, מכל תזוזה היה לומד הלכה. היום עשו ספר תמונות של הרב עובדיה, מהתמונות אתה לומד הלכות. מה הוא עשה, איך הוא עשה, כל תזוזה אתה לומד הלכה. איך עשה את עטיפת הטלית? זה עטיפת הישמעאלים, זה רק פה. יש אנשים עושים עטיפה והציצית, כל הפרצוף שלו מכוסה. מה אתה, אינדיאני, מה אתה עושה שם? זה פסול, זה לא יצא את חובת עטיפה. לא הולך. יש תשובה שלמה של הרב בחווה דעת על זה. אז כל מצווה אתה מסתכל, אתה רואה איך עשה את הנעינויים של העולם, ואיך בירך, ואיך חזיק. על כל דבר זה מעשה רב הלכה. לוט הולך עם אברהם? מה היה צריך להיות לוט? צדיק יסוד העולם. ומה קרה? פתאום מתגלה לוט. מה מתגלה? ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם לרועי מקנה לוט. רבים הרועים של אברהם עם הרועים של לוט. אתם יודעים, אברהם אבינו היה מאוד נזהר מגזל. אברהם אבינו? אברהם אבינו. רק אתה אומר את המילה הזאת, אתה משתגע. זה אברהם אבינו היה נזהר מאוד מגזל. כתוב, אנחנו נראה בפרשת וירא, שאליעזר עבד אברהם הולך להביא אישה לאברהם, ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וכל טוב אדוניו בידו. רש"י על המקום, חז"ל. גמלי אדוניו? מה, יש גמלים מיוחדים שקוראים להם גמלי אברהם אבינו? אני מכיר פרת משה רבנו. אני גמלי אברהם אבינו עוד לא ראיתי. מי שמכיר איפה יש גמלי אברהם אבינו, שגיד לי, אני רוצה גמל אחד כזה. אני אעשה עשיר על השם כי גמל עליי. אין גמלי אברהם אבינו. אז מה זה הפירוש גמלי אדוניו? אומר רש"י, גמלי אדוניו ניכרים היו הגמלים של אברהם ששל אברהם הם. למה? היו יוצאים תמיד זמומים. הגמל של אברהם אבינו בחיים יוצאים מהבית אם לא שמים לו רסן. למה? שלא יאכל מגזל. זה אברהם אבינו. לא אוכלים מגזל. הגמלים שלי אוכלים מהאוכל שלי. לא יראו בשרדות זרים ויאכלו לאחרים ואני אקשל בגזל. לא! זה אברהם אבינו. אז הגמלים של אברהם לא אוכלים מגזל. ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם לרועי מקנה לוט, והכנעני אז בארץ. מה? הרועים של לוט רוצים ללכת ולתת לגמלים שלהם, לבהמות שלהם, לראות בשדות זרים.
וההורים של אברהם יראי שמיים, אומרים לו, מה אתם עושים? זה גזל! גזל, גזל, יאללה, יאללה, דתי, אתם עובדים את המוח. מה? זה לא גזל, למה זה לא גזל? הם עושים, תראו איזה למדס. מה פתאום? זה לא גזל, למה? שהרי הארץ הזאת עתידה להינתן לאברהם, ולאברהם אין בנים, וגם לא יהיה לו, שמעתם איזה כפירה? לא יהיה לו. ממילא מי יירש אותו? לא עוד. אז מה שעתיד להיות, כל העומד לגבות כגבוי דמה, אז מעכשיו זה שלנו. כן, והכנעני אז בארץ, עדיין הכנעני פה, עדיין לא ירש, זה גזל. לא, לא, זה מותר, זה מותר. אתם מכירים את אלה שמתירים אסורים? מותר, מותר. עליי, עליי, מותר. אני אומר לך, זה מותר. מכירים את כל פוסקי ההלכות המהירים? מה? תאכל, אני אומר לך, מותר. אתה אומר לי מותר, או, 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 אשריך, ומי אתה לוקח את זה מותר? שמע לי, זה מותר. החוש ההלכתי. יש ארבעה חושים, יש חוש המישוש, יש חוש הראייה, יש חוש השמיעה, יש חוש הטעם, ויש לו חוש חמיג, עוד אחד, חוש חש. חוש ההלכתי. נראה לי שזה מותר. פי מה נראה לך? זה גזל. מה אומר אברהם אבינו? הלו, הלו. עכשיו זה ריב. עוד מעט זה יהיה מריבה. יש הבדל גדול בין ריב למריבה. ריב זה זכר. מריבה זה נקבה. ריב לא יולד. זכר לא יולד. נקבה יולדת. יש אנשים שיש ביניהם ריב. מי שחכם, יש לו רק ריב. הוא חותך אותו במקום. ריב? אח שלי, בוא נסגור את זה פה. נגמר. זה לא עכשיו מתחיל ללדת ערוצים. זה עובר לאו ולאו ונהיה פה פלגנות, נהיה מריבה. לא! אומר אברהם ללוד. ביריב, אל נתאי מריבה וביני וביניך ובין רואי ובין רואיך, כי אנשים אחים אנחנו. זה גם הסבירו, שיש ספר שער בת רבים. הוא כותב, הגמרא מסכת נדרים אומרת, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? מה זה אומר? אדם שקנה דעת, מה חסרת? יש לך דעת, קנית הכל. למה יש לך שכל? אתה יודע להתנהל, להתנהל עם מה שיש לך. אבל דעת חסרת, מה קנית? אם אין לך שכל, כל מה שתקנה אתה תאבד. אין לך דעת. אתה לא יודע לשמור את מה שנותנים לך. אז מה שווה כל הקניינים? לא שווה. אבל הוא הסביר ככה. דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? תראו, מה ההבדל בין ריב למריבה? ריב, רש י' ב'. מריבה, מה יש במריבה חוץ מריב? מם בהתחלה היא בסוף. מריבה. דעת קנית, מי שקנה דעת, מה חסרת? תמיד בריב שלו, אין מריבה. תורית היית, מם, תמיד זה ריב, זה נגמר פה. מי שאבל, דעת חסרת? מה? קנית, כל ריב נהיה מריבה. כן, ואמא שלך, ואבא שלך, וסבתא שלך, אני אביא את דוד שלי, ואל תשאר. לך! אברהם אבינו אומר, אני לא עושה ריב, מריבות, אני עושה ריב, מסיים אותו פה וזהו. היפרד נא מעליי, פה, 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 פה. אנחנו רואים שאנחנו לא מתאימים. אני דתי, יותר מדי משלך, אתה דתי לייט, חצי דתי, דתי לדעתי, מתי שנוח לך. אם הימין, אם אתה בוחר צד ימין, אני הולך שמאלה. שמאלה, ימינה. אני לא אומר לך, אני תבחר מה שאתה רוצה, אבל איתי לא. מה אברהם מבין? אין דבר כזה להיות ליד רשע. בן אדם גזלן, זה רשע. אין דבר כזה להיות לידו. עם כל הכבוד שבן אחי, הכל טוב. אני אוהב אותך, אני מעריך אותך, וכשתצטרך עזרה אני אבוא. וכשאברהם אבינו שלא תהיה צריך עזרה, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, מה קרה? הוא יצא למלחמה רבותיי, עם מלאכים שמיליונים היו מכילים. הוא כיסח את כולם והוא הציל את לוט. אני פה בשבילך. רבותיי, תראו איזה גישה. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה, רבותיי, גישה של תורה, אין דברים כאלה. להיות לידך אני לא יכול. אבל כשתצטרך עזרה, כולי בשבילך. מה כתוב שם? ויבחר לו לוט את כל כיכר הירדן, כי כולם מה אומרים חז"ל? אמר לוט, תפס את הכיפה, זרק על הרצפה. אמר, אי אפשי לא באברהם ולא באלוהיו. לא רוצה לא את אברהם, לא את האלוקים שלו. מה? שנייה אחת. ניסיון של כסף, הוא זרק את הכיפה. פתאום מתגלה לוט. הסירו את הלוט ומתגלה האיש. זעזע. רבותיי, מה אומר רש"י? וידבר השם אל אברהם אחרי פרד לוט מאמו. מה אומר רש"י? תקשיבו טוב, וידבר השם אל אברהם אחרי פרד לוט מאמו. תקשיבו טוב. אומר רש"י, מה זה אחרי פרד לוט מאמו? שכל זמן שהיה הרשע לידו לא התגלתה לו שכינה. איך שלוט הלך התגלתה לו שכינה. אתה נמצא ליד רשע? אפילו תהיה אברהם אבינו, אני לא מדבר איתך. וואו!
אתם מבינים מה שזה הולך? רבותיי, אם אנחנו נלמד, ונעמד גם את ילדינו, אתם יודעים הרבה פעמים אני הולך לבר מצוות? אתם יודעים מה אני אומר לחתן בר מצווה, מה אני אומר לו? לא, תקשיב לי טוב. דיבורים, דרשות, הכל יפה. עצה אחת טובה לי אליך. אתה יודע מה העצה שלי? תבחר לעצמך חברים צדיקים וירא שמיים. תדע לך, חבר אחד רע יותר מדי. הוא יגרור אותך עד לשאול תחתית. תשמע לי, אתה רוצה להצליח? רק חברים טובים. איך שאתה מזהה בחבר שלך משהו אחד רע? הוא מתעסק בדבר קטן אחד רע? אתה יותר לא מתקרב אליו. הוא צריך כוח. אבל רבותיי, תדעו לכם, מי שיודע לחתוך דברים בזמן, חוסך לעצמו בהמשך הזמן הרבה הרבה עוגמת נפש. יש אנשים אומרים, כן, עוד מעט. עוד מעט? עוד מעט? עמלק, ראשית גויים, עמלק. אתם יודעים מה זה ראשית גויים עמלק? ראשית תיבות רגע. ראשית גויים עמלק. רגע, עוד מעט, אחר כך. אח שלי, זה בן דוד של עמלק זה. אתה הולך ליפול מזה. אין דבר כזה, רבותיי. אם יש משהו צריך לחתוך, במקום. למה שירים אותו שנייה? שנייה אחת, לא. וזה כל אחד מאחד מאיתנו צריך לדעת. כשאנחנו, רבותיי, הולכים בדרך התורה, כדי להצליח, צריך חברה נקייה. אין מה לעשות. עם כל הכאב שבדבר, והרבה פעמים, רבותיי, אני רוצה לומר לכם את זה מעידות ראשונה שלי עליכם, שראיתי בעלי תשובה שהיו טובים, ובגלל שהם לא נטשו את החברה, שלהם, את החברה הישנה שלהם, הם חזרו חזרה למקומם. מי הצליח? אותם אלה שהתנתקו מהחברים של פעם. בוא, בחיית אמא שלך, נו, מה, אז מה אם תדעתי? סתם כוסית, מה, אסור? מה, התורה אומרת שאסור ליהנות? כוסית, מה, קצת, מה זה, בזה, גזה, פה. אשלי, תחפש את החלקים שלו אחרי תקופה. את החלקים שלו תחפשו. מי שמבין שהוא הגיע לדרך של תורה, קאט. אבל זה קשה. מישהו אמר לך שזה קל? להשיג אלוקות זה לא קל. להיות בן אדם זה לא קל. להיות ירא שמיים זה לא קל. אחרי שעשית את הקאט, אח שלי, אתה תראה שכל החברים שלך יקנאו בך. כל החברים שלך יסתכלו עליך בקינה, הם לא כועסים עליך. אתה חושב שהם כועסים. מה, אתה לא בא, יאללה, לך, נהיית דוס. זה רק מילים. תדע לך בתוך הלב שלהם? איזה גבר זה. איך הוא מסוגל? איך הוא עומד? איזה גבר. ולא, הלוואי הייתי כמו. אתם יודעים כמה בחורים שעברו דרכי בסייעתא דשמיא, שהיום מברכים, אמרו לי, הרב, פגשתי חברים. אפילו כאלה שיושבים פה, אני לא אציין. הרב, פגשתי חבר, ראיתי עם חליפה במקבעת. חילוני גם הוא אומר לי, אתה יודע איך אני מקנא בך? תראה איך אתה נראה. והייתי מאמין בחיים שתראה ככה. תראה איפה אני זרוק. נו, אומר לו, אז תעשה גם. איפה, עד איזה כוחות צריך, אני לא מבין איך אתה עושה את זה. תראה את החברים שלו, זה בכלא, זה עצור, זה גרוש, זה סבור, זה מחוק, זה כתות, זה מעוך. אתה רואה את זה בן תורה, נשוי עם ילדים, עם בית, עם דרך ארץ, עם יראת שמיים, איזה אישה צנועה. איזה עולם, רבותיי, זה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר, זה משהו שאי אפשר להכיל אותו בשכל. שנים, שנים, שנים מנסים להכיל פה את העם הזה, להכיל אותם בשטויות, ולספר להם שמי שבן תורה הוא בן אדם מסכן ואומלל, ואין לו מה לאכול. ראיתם את הדתיים איך נראים? נראים לכם אחד שחסר לו מה לאכול. ואללה, כל דתי בן פורת יוסף, כל אחד נראה כמו כמה. אתה יכול מאחד לעשות מניין בבית הכנסת. הוא מניין בעצמו. לא צריך אף אחד, הוא החזן, הוא יענה בחור ברוך שמו, יענה אמן, הוא יקרא, מה הכל? אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? שמרים! גדולים, אוכלים, אוכלים! מה, חסר להם משהו? והכי מצחיק. מה, תהיה דתי, אז מה תאכל? לא יודע, נראה, אולי קל קרה. אז מה אני אוכל? אני אוכל, כמוך. ומאיפה יהיה לך דירה? מי שישמע כאילו כל החילונים, מי שלא לא, לא, לא עובד, כולם יש להם בתים. רבותיי, הסטטיסטיקה הכי מצחיקה בעולם, שבני התורה, הרבה יותר בתים יש לבני תורה, בתים, דירות שהם קנו, מאשר אנשים חילונים עובדים. כמה אתה מרוויח בחודש? 30? כן, 30 אגורות. 1,200 שקל בכולל שלנו, משלמים יותר, 1,500, משלמים הרבה. הרבה?
מה קרה לך 1,500? אם מבחנים זה 1,800. מה? הוא מבסוט, 1,800. הוא אומר את זה באיזה גאווה. הוא לא 1,800, אני מבזבז ביום על סיגריות ועל שתייה. ואתה, זה מה שאתה... ומה יש לך? אז איך אתה מחזיק בית? מחזיק? אני לא מחזיק, הוא עומד. לא מחזיק אותו, הוא... ברוך השם. אם השם לא יבנה בית, שב עמדו בו לב בו. אני מחזיק? אני את עצמי לא מחזיק. אתה מחזיק את עצמך? רבותיי, פה באור יהודה, השם יצילנו איזה עולם לפני כמה שבועות, לא יודע כמה זמן, ילד בן 10 ישן לו קם בבוקר. אתם יודעים את זה? איזה אסון! אין גילאים כבר היום, דום לב בגיל 10! זה דברים שהיו שם פעם בגיל 80! רבותיי, אין היום, היום שיהיה בריא הבן שלי, מספר אחד בבית הכנסת ב-35. הוא היה עמום, בום, איננו, מה קרה? דום לב! מה קרה פה? רבותיי, אין לאף אחד פה שום עליונות. הרבה רוצה לעשות, מי אתה? מה אתה? תגיד לי, אתה בנוי על, על וריד אחד, על... ואתה איננו, תעיף עיניך בו ואיננו, אנחנו מרגישים עליונות. אברהם אבינו הרגיש כל הזמן בטל ובוטל, מי שלך לך מארצך, מולדך, אני הולך. אני לא שואל שאלות, לאן? לא משנה, הולך. ואילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, השם מדבר, אני עושה. אני לא מבין, לא יודע מי אמר שאני צריך להבין. מי אמר שצריך להבין? צריך לעשות. נעשה ונשמע. וואו, איזה עולם יפה יש לבני התורה ולעובדי השם. איזה עולם יפה יש לאותם אנשים שיש להם למה לישון בלילה ולמה לקום בבוקר. איזה כיף זה שיש לך עם מי לדבר ולהגיד לו, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. ולקום בבוקר ולהגיד לו, מודה אני לפניך, המלך חי וקיים. שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. כמה אתה טוב. לדעת להבין מתוך הבריאה מה השם מדבר איתי. אנשים אומרים, השם מדבר עם אברהם, איתנו הוא לא מדבר. כל הזמן השם מדבר איתנו. הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם, רגע, רגע, רק צריך לדעת לקלוט את היתותי מורס שהשם מדבר איתך. הכנסת היד לכיס להוציא מטבע קטן גדול ועלה לך קטן, זה נקרא איסורים, השם מדבר איתך, אומר לך, בני, אתה לא בסדר היום, עשית טעות. תבדוק את המעשים שלך, פשפש במעשיך. הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם. מדבר איתו. והאדם לפעמים לא מבין מה השם מדבר איתו. לפעמים בכלל לא מבין שמדברים איתו. לפעמים הוא מבין גם מה שהוא רוצה, הפוך. אתם יודעים, היה בא מזרב אחד. פגש מישהו, אומר לו, תגיד לי, ביי בני, למה אתה בשבת אף פעם לא בא לדרשה, לשיעורי תורה? איפה אתה כל שבת? הרב, אני בשבת אוכל ויושן. אוכל ונוחר. אומר לו, תגיד לי, מה, אתה נורמלי? מה קרה, רבנו שואל, כבוד הרב, קראת לו שבת? עונג! אני אתענג! אתה יודע איזה בשרים, ואיזה חטיפים, ואיזה פיצוחים, גלידות. השתבח שמו, כבוד שבת קודש. אתה יודע איך אני יושן? כמו תינוק, כל שעה קם בוכה. גן עדן! אמר לו הרב, כן, אבל אתה יודע שיש מצווה לעסוק בתורה בשבת. לא נבראו שבתות וימים טובים לישראל שעסקו בהם בתורה. אז אתה... אני עובד כל השבוע קשה. הוא אומר לו, בדיוק זה מה שכתוב בשולחן ערוך. אתם יודעים מה כתוב? שמי שעוסק בתורה כל השבוע, תלמידי חכמים בשבת, מותר להם לנוח יותר, כי הם עוסקים כל השבוע. ואלה שעובדים כל השבוע בשבת יעסקו ביותר בתורה, כי כל השבוע הם עובדים. מה קורה בפועל? תראו את המציאות. בדרך כלל, בדרך כלל. אלה שלומדים כל השבוע לומדים בשבת, ואלה שעובדים כל השבוע... בדרך כלל, אני לא בכליל, יש כאלה יהודים צדיקים בשבת לוצאים בבית כנסת, באמת פלא פלאות. אבל אני אומר בדרך כלל, כאלה ככה, אתם יודעים, גרעינים, יש כאלה מחמירים, מביאים גם עיתונים, ירחם השם, קוראים ידיעות אטום אש 2-4, מעריב ערבים שלו בחוכמה, ירחם השם שמור יצא. הנה, אתה נורמלי? אומר לו הרב, תבוא לשיעור תורה, אני אומר לך, אתה לא מבין מה זה יעשה לך, זה גן עדן. אומר לו, טוב, מה גן עדן? אומר, אני אגיד לך מה, אתה יודע למה זה דומה? אומר לו, למה? אומר לו, זה דומה לקוקה קולה, קר, מזיע. אתם יודעים, בשבת אוכל חמין. אחרי החמין, שאתה גומר את החמין, יש מה שנקרא מלאכת מכה בפטיש. זה אתה לוקח את הקולה, שותה כל אחד קר. וואו, אין דברים כאלה. אתה יודע, בפרט יש כאלה, אחרי זה מביא איזה גרבס. כל הארץ יצא כבר וקצת תבן מלאב. מה אתה אומר הרב? תודה רבה. עבר 5 שנים, הוא לא ראה את הרב, 5 שנים לא פגש איתו. אחרי 5 שנים הרב אוהב אותו, רואה אותו, מה שלומך, נו, מה איתך?
אתה בא שמו לעד, הרב, תודה על ההצעה. אתה עושה בטח. מאז שאמרת לי את זה, אני קונה קולה כל שבת, שותה קוס קולה אחרי החמין, אין דברים כאלה, הרב. טמבל! מה אני מנסה ללמד אותו מה הוא למד? הוא קונה טעם החיים, הוא קנה. הוא דיבר איתו על שיעור, איך יעשה, הוא הולך קונה טעם החיים. זה מה שיש. אין שכל, אין דאגות, מה לעשות? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, תבחר לך את החברה הנכונה. אישה, תבחר לך חברה נכונה. גבר יבחר לעצמו חברה נכונה. יש נשים, רבותיי, מסתובבות עם נשים רעות וחטאות לשם מאוד. אם למדת איך, איך, איך להתחצף לבעל שלה, מה, את מבטרת לו? תגיד לי, מה, את מסתובבת עם חשפות? מה זה? יש נשים גרושות, ממורמרות על החיים, היא רוצה שגם חברה שלה תהיה גרושה. תהיה חד-הורית, תרוויחי. וואלה, תקבלת כסף, חיה לבד, מה צריך? רבותיי, תדעו, רבותיי, תדעו לכם, זה חורבן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. גברת, אל תדעי מי החברות האמיתיות של אחרות שמיים, בעלות מידות טובות, שרוצות קדושה וטהרה בחיים שלהם. והגבר גם יכיר את מקומו. ברור עולם יהיה איתנו ובאמת יזכה אותנו, רבותיי, להיות באמת אנשים שיודעים להתחבר במקומות הנכונים. יהי רצון שבאמת נזכה לחיים טובים, מושרים, לחברה טובה ונכונה, לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא בלבב שלם, לא ניגע על הריק ולא נלך בהלה. בעזרת השם נלך בדרך הישר, הולך בתום, הולך בטח. בעזרת השם יתברך, רבותיי, אני עוד פעם אומר לכולם, כולנו עומדים, משבחים ומפארים, מעלים ומקלסים למי שאמר בעיה עולם. על הניסים הגדולים שעשה איתנו, והרים קרן התורה, ופיל את הרשעים למטה, למטה, למטה. ובעזרת השם יתברך ירדו עוד למטה. בעזרת השם יתברך. איתם וחטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם ברכי נפשית אדוני. הללויה. יאללה, בעזרת השם יתברך, רבותיי, מכאן הבא לחושבנה טובה.